סרט. מוישה, איך הגעת מטורקיה לישראל? אני לא מטורקיה. מאיפה אתה? מרוקאי. בסדר. ספר בקיצור, ספר קצת על הבית, אמא, אבא, מה הם עשו? אנחנו אז הייתי ילד, לא היו קוראים לזה ישראל, היו קוראים לזה פלסטינה. כן, אני יודעת. פלסטינה. נכון. ובאנו, אז באו הגרמנים אצלנו הביתה. איפה זה? במרוק. אבל איפה גרת? אה? איפה גרת? שמה. באיזה עיר? טנג'ר. אה, טנג'ר. באו הגרמנים, לקחו אותנו עם זה, עם אוטובוס, לעשות סיבוב, נכנסו לבית, לקחו זה, השאיר את הבית ריק. לקחו לנו איזה מרחק, בערך 100 קילומטר, כמו מפה נתניה. לקחו אותנו שם, נשארנו שם כל לילה, וחזרנו הביתה. כשחזרנו הביתה, לא היה כלום. הכל יבן, לקחו את הכל. אז התחלנו, נשארתי שם. בן כמה היית? התחלנו להתגדל. בן כמה היית שזה קרה? 14, 15. מה ההורים עשו? מה ההורים עשו בטנג'יר? מה הם עשו? במה הם עבדו? מה זה מה? ההורים. ההורים, אבא היה עובד בזה בחוץ, בהרים. עם, הוא היה הולך יחד עם רופא. היה הולך לקום הזה מלווה. אבא. אז בקיצור, זה היה צריך לעלות לפלסטינה. באה הסוכנות, אמרו לי, אם אתה, לאמא, אם את לא, אם הייתה גרושה מהבעל הראשון, אם את לא חותמת את בעלה, הבן שלך לא עולה. לא ראייה, חסר יום אחד. אז אני כבר עשיתי לעלות ארסה. את כותבת את הכל. זה מקליט אותך. מקליטה. בקיצור, אמא המסכינה רצה, ולא יודע איפה בעלה. בעלה זה אבא. כן. הלך, ירחה לבעל הראשון. היא הייתה מגורשת, גרושה, הייתה גרושה. כן, כן, כן. אז הוא תחתם לי שאני יכולה לעלות לפלסטינה. בקיצור, זה אני זוכר בדיוק, בקיצור. היה לה ילדים איתו? אה? היו לה ילדים עם הבעל הראשון? כולם עזבו, כולם אחרי, אחד פה. אז היו לה. אתה הכי קטן שנשארתי איתה. כולם כבר יהיו גדולים כבר. בקיצור, לקחתי... מה היה, כן? ילכה מצקינה, אני זוכר כמו היום. ילכה לבעל הראשון. שהיה קוראים לו סבת. היה קוראים גרשון. גרשון היה ידידי. אז בקיצור היה... שמנו... הוא חתם. אמא שלי לקחת בנייה, חתם, והלכנו לסוכנות, ועליתי ארסה. עם אונייה, אני זוכר, היה קוראים לה קוממיות, אונייה. אז באנו ארסה, הגענו לחיפה. כמה הייתם? איזה קבוצה של זה... לא, רגע, לפני שבאנו ארסה, לקחו אותנו לצרפת, למדנו חקלאות, עד שיגיע התור לנסוע לפלסטינה, לא היה אונייה. את מבינה? כן. לא היה אונייה, נשארנו שם איזה חקלאות. איזה חקלאות עבדנו שם, באיזה מושבה, היינו איזה
איך, 30 ילדים. היינו לחווה, למדנו שם החקלאות, ובאנו ארצה. באנו ארצה, לקחו אותנו לקיבוץ, כפר עזה. אבל לא היה כפר עזה אז. עוגן, שם אחר. העוגן? העוגן? לא היה שם של כפר עזה, היה לו שם אחר. הכפר עזה של היום היה לו שם אחר. לא חשוב כבר, נו. זה ישנה, זה רשום באיזה מקום, זה לא שזה נעלם לגמרי. איך רואים אותו? את הכיבוס. טוב, בקיצור, אינגב היו קוראים לי הכיבוס. זה היה כפר עזה. אז התברר שלא רצו אותנו. כפר עזה, בגללנו 30 ילדים. בני כמה? 15, 16? הייתי כבר כ-18. הם לא רצו אותנו. אז לפי התוכנית, זה שכחו אותנו לגבעת חיים. אז ראינו שהמצב קשה. בגבעת חיים כל בחור היה לוקח, היה הולך לקרובים, ואני נשארתי לבד. לא. אז הלכתי לחדרה, גבעת חיים חדרה זה קרוב. אני חייל, סודה, אמרתי סולדת. אני, בוא הנה, אמרו, תחתוב פה. הוא יפקח, איזה חבורה, טוב. בסדר, הלכתי לגבעת חיים, ישנתי בלילה, ובחרת הלכתי לזה, לחדרה, לסקת הגיוס, ולא היה כמו היום, אני סקת הגיוס, איפה, חייל בו, כנראה. לסקת הגיוס, נחמנו, הייתי שם, הלכתי בבוקר, הלכתי ברגל מגבעת חיים עד חדרה, זה קרוב, איזה חצי שעה הליכה. התגייסתי. הלכתי לשם, נתנו לי בגדים, על כל בגייס הזה, בזכרת הגיוס. וזהו, נכנס לצבא. הייתי חייל טוב. באמת הייתי חייל טוב. באיזה חיל? נחל. איפה היית? רגע, לקחו אותנו, כמו שהיינו קיבוצניק, לקחו אותנו, ארבע משקים, אנחנו נעבוד שם. איפה? בתור נחל. איפה? אנחנו נעבוד. נסעתי לרמת רחל, נסענו למחלקה ברמת רחל. משם עברנו לגזר, קיבוץ גזר. משם עברנו מלא חמישה. עברנו שם. זה היה, היה. אני לא מבינה, הייתם נחלאים והעבירו אתכם כל פעם למקום אחר? כן, זה היה כלל. מה, בתור פלוגת עבודה כזאת? בתור חייל. למה? כמו שהיינו זה קיבוצניק. זה לא כן, היינו קיבוצניק. לא היה לכם קיבוץ יעד? כן, נו, היה. לא חשוב, נו, בקיצור, לא... רגע אחד. זה היה מלא חמישה גזר. אמרת לכם, זה עוד קיבוץ היה, היינו ארבע קיבוצים, היינו נשארים שם איזה חודשיים, שלוש, היו מסיק קצת בלגן, היו זורקו אותנו. בסוף, צריכו אותי קורס מקים. יפה. זה היה בנעריה. הייתי בקורס מקים, עברתי את הקורס מקים, ושם היינו פעילות. פעם אחת, לא היה לי, הייתי שם, בגלל זה קיים כל לשניים. הייתי שם, אז בקיצור היה מאיה, כן, אוח, חיי, לא אשכח.
אז לקחו אותנו בערב, זה היה שלושה ימים לפני יום העצמאות. לקחו אותנו בערב לגינוסר. שמעת על גינוסר? בטח. כנרת. אני יודעת, על יד הכנרת. אה? על יד הכנרת שמה. כן, על יד הכנרת. עלו למעלה להרים, בלילה. זה היה למטה. אז למטה היו בגבעה, היו אז מסוריה. מהסוריה, חיים הולכים מסוריה. בסדר, נו. לא, סוריה, כן, כן. בסביבה. לא, לא, איזה חיילים האלה. בכנר, איפה יהיה זה? בצפון, איזה חיילים. סורים, סורים, כן. איזה חיל זה? זה סורים שם על ה... כן. ירינו, אני כמו שהייתי מנקף, רב תוראי, אני להתנו לי מקלן מספר 12, זה מקלן היה גדול עולם. ואחד היה טורקי על ידי, עם הפחים האותו האלה שמלא את הירי, כדורים, שרשרת כדורים. אז נסענו, כן, ירינו, את רואה זה, בלילה היית רואה את הכדור שלהם אלינו. כן. רואים אור. כמו אור, יש אור. לא, כדור היית רואה שזה אור. בלילה, כשהם יורים, או אנחנו יורים, היית רואה את הכדור איפה זה הולך. כן. התחיל כבר שבת בבוקר. אמרו לו ללכת לעמדות של הערבים. לא ישכח זה לעולם. ירדנו למטה, מה היה להם בערבים? אני אשכח, אני לא... קופסאות של בשר ארגנטינאי. קופסאות כאלה כאלה, לא הכל ככה, בזווית. זיתים בעמדה. זיתים, שמן, היה להם שמן ופיתות. וזה היה שומרים על המקום. זה מה שהיה להם בשביל לאכול. זה העבודה שנתנו להם, ערבים לערבים, לשמור את המקום. כן. באמת זה נכון. אז מה היה? כן, נשארנו שם, ירדנו למטה, לתתן מוטילה למטה, על יד גינוסר, ירדנו, אמרו לו שאנחנו עולים למעלה, עוד פעם. אז נשארנו שם, ירדנו למטה, אכלנו, פתאום שומעים יריה, בום! אחד היה בחור אחד, הוא פחד עוד פעם לעלות, ללכת למלחמה. זה לא היה מלחמה, היו יורים. הוא פחד, נכון, הוא פחד והתברר שלא עלינו, לקחו אותנו לחיפה. רגע, למה? מה, הוא ירה במישהו או מה? הוא בעצמו. הוא מת? הוא מת? כן. הוא פצע את עצמו. מתי שאנחנו עולים למעלה? אמרו לנו, אחרי או אחרי, אמרו לנו שאנחנו עוד פעם עולים למעלה. הבנתי. אז הוא לא רצה שתעלו. הוא לא רצה לעשות זה. פתאום אנחנו בזמן האוכל, אז היינו אוכלים מיטינג כזה. מסטינג. אתה יודע בצבא? בטח. פתאום מה שמעתם, פתאום שמעתם, בום! רזנו מהר, חשבנו שזה יהיה ערבים, טוב, היה מרחק. אז בקיצור מה זה היה, זה היה שמו כזה, פחד. וזה, אתה יודע, כדור שנוגע רק לא בעצמות, בבשר. בשריר. בבשר, כן. עקבים. הבשר, אז האדם מתחמם. קרה לי עוד אחד. טוב, זה נגמר, גמרנו. חזרנו, עשינו מה שעשינו, חזרנו לבסיס. עשיתם מה? חזרנו לבסיס בערב. חזרנו. למחרת, עוד פעם, אנחנו לא ירדים. אני הייתי עוד פעם לוקחים אותי, למה? אני הייתי מקלע כזה 12 קילו.
אתה זוכר באיזה שנה זה היה בערך? 49, 45. מה היה, כן. לקחו אותנו, אמרו לנו שבירדן, דרך עפולה, יש שם ערבים. אז אני לא לקח את זה, אני לא רוצה ללכת, גם אני. אני עשיתי את המצב. כן. זאת אשתו שאני שואלים. כן, אני מכירה אותה, הכרתי אותה. רגע אחד. כן. אשתו של סייב ואשתי, שנפטרו שניהם, ונשאר שם. מי זה הזוגות האלה? אני אה? אני לא מכירה אותם. את שייקי אני מכירה, כמובן. הנה, משה. לפני שלקחו, איך היה, כמה ילדים הייתם בבית, מה עשיתם? כמה ילדים? רגע. אני נשארתי לבד. כולם מיקוד כוסק בנים. כמו אתה יודע, אני אתגיד. גדלת בעיר גדולה, מוישה? טנג'יר זה עיר גדולה? אני לא יודעת עליה שום דבר. לא הבנתי. טנג'יר זה עיר גדולה? זה מלכה שלי. כן. ובעלה נסעו לטנג'יר. כן. לפני חודש, הביאו מתנה. כן. אחרי התמונה, בום בום בום. טוב כזה. מטנג'יר. היא מפה נראה, מפה. רגע. הנה, טוב מטנג'יר שהבת של משה הביאה לו משם, היא נקרא שם. מה כאלה? איפה הייתי גר? כן. הוא הלך, אנרי, בעלה הוא אדם יקי. הוא הלך לפרס איפה שהייתי גר. אני היה, איפה הייתי גר, היה לבית הכנסת. אז היה בית הכנסת, אבל לא נכנסו בית הכנסת. היה בית הכנסת, אבל לא נכנסו. אבל קנו לי מתנה, זה כזה. בעיקרון. אבל גרתם באזור טוב, הייתם עשירים או עניים? הייתם עשירים או עניים? מה? כשהייתם ב... היו עשירים. אני, אתה יודע, להגיד לך את האמת, אני בגיל 11 עזדתי את בית ספר. הלכתי עוד בבן ים. בגלל זה לא היה לי מה שאני יכול. עד כדי כך? וואלה. הילדים גדולים כהם באחו, אחו פה, אחו שם, ואני נשארתי. ואני ראיתי שמה לעשות, הלכתי, אבל לא ברחתי לבית ספר. חודש ימים לא הייתי לבית ספר. מה? הלכתי לעבוד. חודש ימים לא הייתי לבית ספר. לבית ספר. כן. לא הייתי. אז הלכתי לעבוד בניין. כן, כן. בגיל 11. וואי, וואי. הייתי לוקח בלוד. אני ועוד חבר. היינו מביאים בדירות, בלוקים. אחד אחד. היינו לי אחד פה, אחד פה. היינו מקבל קצת כסף, כי לקח הביתה. אז ההורים שלך לא יכלו לפרנס אותך אפילו. איפה? היינו ככה, היסטוריה. תגיד, מוישה, איך הגעת לקיבוץ מפלסים? הרי אתה מספר לי שהיית חי... כמפלסים? כן. שעזרנו את... קרזה היה יגב. אז כמה בנות באו הנה. כן. ואני בחוף שהייתי בא לבקר. אתה יודע... אתה יודע מה זה כוכר? כן. זה יום אחד, איך קוראים להם? מיקי.
כן, מיקי אדלין, נו. אז הייתי בר מצווה, בת מצווה, של מלכה. הבת שלי. אבל אני, אתה מספר לי על לפני שהתחתנת, מה הקשר? לא, תראה מה שאני כוכל, כן. עזוב את זה עכשיו, אני מקליטה, עזוב. לא, אל תדבר על זה עכשיו. לא, נגיד לך איך הוא עשה מיקי, מיקי, זוכר את מיקי? בטח שאני זוכרת את מיקי. אז היה מסיבה לזה, למקלי, ובאי, האחות שלי באה מאמריקה, היה לי אחות מאמריקה. היא באה עם מגש, עם מוקות. היה אומר, אבל אני, כוח הוגה. רחל, לא עושים את זה כוח. בבקשה. כוח בארגנטינה. אני יודעת. אין לי פורטה. דודי מסיפר לי על זה. זה היה מספיק. איך הגעת למפרצים? זהו, אמרתי לך, כל פעם הייתי בא הנה. כן. זהו, אני כבר הכרתי דינה, הכרתי דינה בגזר. גם כבנו היו באים. היו עם בנות, גם כנחל. אז הכרתי וזהו, עשינו. שכבתי איתה במיטה, עשיתי כוכר. משה, אבל דינה הייתה פה חברה כבר? כבר דינה הייתה פה חברה? טובה. עוד חיה מסכנה. התכוונתי? לא, אני הביתי לבד, באתי לבד, אני הביתי אותה פה. היו עוד אנשים מהקבוצה שלך שבאו למפרצים? כן, היו. זהבה. אסתר. זה היה רפתן בעלה. ואחות של זהבה. גם היא הייתה פה? כן. היו ארבע בנות. אני זוכר שהייתי יושב, הייתי בה, הייתי יושב בצריפים למטה. בצריפים. ואיך אמא שלך הגיעה לארץ? אמא שלי, ביקשתי מהסוכנות פה, בתל אביב, אנחנו נביא אותה. היא באה מ... נערכת... הבן של הבת של... תלכתי, בן של... אם היו פה, אולי מכירה את... אחרי שי, לא שי. אני מתכוונת, למה היא באה? הבעלה נפטר? מה? מי? הבעל של אמא. כן, נמצא. למה היא הגיעה לישראל? בגלל שהוא נפטר? לא, הוא בא. הוא בא גם? לא, הוא נפטר פה. בכפר סבק. אז זהו, הייתי בצבא, עשיתי טיולים, עשיתי משדרים טובים. וזהו. באמת, היו... איך נעשה את הנהג? מפה למדתי לי נהג. רצית? לא, בסדר. זה היה בנמי. היה לי רישיון מפה, אחר כך רציתי רישיון יותר גדול. כדי לנסוע... למסעי. אז זהו. הלכתי כי רציתי רישיון. התכנסתי. אמא שלי הייתה פה. כשהייתי בא, הייתי אומר שאני נוסע עם שתי מסויות, מסעיות. אני לא אמא, לא שתי מסעיות. אחד, עגלה. למה? היא הייתה רואה את זה מהבית שלה. אני הייתי פה. הייתי קורא בצפה, היא ידעת שאני הגעתי. מסכנה איך היה. הגעתי בסכנה. אני זוכרת את אמא שלך, אמא שלך עשתה עוגיות, הייתה חברה טובה של החותנת שלי. העוגיות שלה האלה. בסכנה, אז זוכרת, אליהו, שעשה בורות. זה היה חבר של אמא, לא חבר. זה היה עובר את הביתה, לתרעים. כן. היה נקה ממנו. אליהו, תביא לי זה ותביא לי זה. היה מביא זה מיוזרות. דברים שכאן בקיבוץ אין להשיג. דברים ששם יש ופה אין.
אוכל, כאילו עוגיות, דברים כאלה? היא עשה דברים. היא מזכירה לי, קלה, קלה. כל פעם. האמא שאמא שלך הייתה עשה דברים. היא עשה. טוב, היא לא הייתה לה... היא הייתה יושב, הכל עשות בישיבה. הכל היה לה... ככה. מה נגיד לך, היא לה מספיק. עפולה לירדן, שם זה צפונה, בירדן. כן, בצבא. אז אמרו לנו לשכב בעמדות ולא לראות. לא לראות. כן. והם הצלפים ירו עלינו. כן. בקיצור, אני הייתי פה, שכבתי, ומפה עד המחסן שכב עוד אחד. התברר כי ירו בו וקיבל כדור פה. כן. גם כי לא נגע בעצמות. נגע... היי! היי אני! מה, אני לא יעזור לו? אז היה לו תחבוש שתישי. שמתי תחבושה, דחף אותו, כדור אחד, סלעים, מהם, עד יד הראש שלי. אולי מילימטר. כשהלכת לעזור לו, אז ירו בך. לעזור לו כדי לגדור אותו במקום אחר. הירדנים ירו, שלפים, ירו עליי. פה, שינה סנטימטרי. וואי, וואו, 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 איזה פחד. לא הזכח לי. ומסכין שני, היה בו חקור. היי, לא, יעבור לך. אבל הצלחת להוציא אותו משם. כן. לא, הזכר לי, להשים אותו בעמדה. כן. שם, באזור הזה, רק היה... אבנים ככה, וזהו. איך אתה הגעת? מה? איך הגעת למפולצים? אני התחתנתי עם דודי. אה? אני התחתנתי, ואתה, כשהגעת, איך היה פה? היה בתים, לא היה בתים? היה לי רעה. היה קשה? יש לו בצקות למוישה. איי, איי. אתה לא רוצה לספר יותר. רגע. אני אלה... אז היה ציפורניי. סי. אתמול גזרתי אותם. שיות אמביין לו איסא אוי. בורי, שכה מלאכה. היי מקורתי לסוניה. אורס היא סיאגו אונה פליקולה, סיאגו, ואובסה מנדרלה על הקאסה, לינק, לינק היא תיבן עבר. לא, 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 די פרווחו. היה תניה אוניה. יאורה נתינס אוניאס, כתינס אורה? אנטוניה. No. Cuenta tu historia del kibutz, cuenta la historia del kibutz. Ah, no te acabes. Venga. So, madre, chao, de la... למי את מספר את הסיפור הזה? ספר קצת למפלסים הצעירה. אה? מפלסים חובין, כמו עירה. כאניו מקונטס. מפלסים עבדתי קשה. כן. עבדתי קשה. קשה. ועבדתי עם כל הלב, אהבתי את העבודה שלי. אני, אתה יודע, היו מחליטים, לא מחליטים. אז זה... ועדת המשק, שאני אחיד את המסעית, לא היו צריכים לעשות בישיבה. שהייתי אומר, חבר'ה, היה קוקו, היה זה, היה ארבע מר, דוב, היה מה עשו, אני לא היו בישיבה. הייתי חושבתי בחדרה אחרת, משה, תמכור שלך, תקנה חדש.
ארבע, ארבע, למכור מה? לא הבנתי מה למכור ולקנות. למכור את הישן. אה, את המס... ולתקנה חדש. מסעית. מסעית, הייתי קורא את זה. לבד הסתדרת. הייתי הכל, הייתי זה. מה? נתחיל זה חדש, דוד היה עוזר לי. שוסטר? הלך לי, לא יודע אם זה טוב, לא טוב. היה טוב. תמיד נהגת? איסקניה, תגיד, איסקניה, מק, מק, היא וולבו. רשם? רק שנייה, שנייה. שנייה, חכה, שנייה, חכה. נו! איסקניה, ארבע מלחיות. נו, רשם? לא, אני... הנכד שלי... הם עשית הראשונה, היה קוראים לה סקניה. המסעית שלי היה מק. כן. המסעית שלי, השלישית, מק. והרביעי, שעשיתי את זה בדרמת אביב, זה וולבו, כמו שהיה לי אחרי האחרון. כן. זהו. ארבע. תראה, אני, שלא היה לי מרכז משק, לא היה לי אף אחד. אני עושה את הסידור שלי, הייתי עובד. לא היית צריך בוסי מהקיבוץ, אלא הסתדרת בעת... אני ידעתי מה שכים להביא מהקיבוץ, הייתי הולך להביא. נסעתי הרבה לחיפה. מה, מה היית צריך להביא שם? אז היינו עושים תרובת בקיבוץ. תרובת. אה. את זוכרת? כן, כן. מכון, במכון. אה. אז זהו, הייתי עובד. קשה, קשה, קשה. גם עם סין? אבל עשיתי עם כל הלב, אהבתי את העבודה שלי, בגלל זה נשארתי חמור עבודה. אתה מי שאומר, שמעון אומר ככה, שמעון, אלבום. כן. היה אומר ככה, משה, יעזור לך פסל מצחוכית. יעברו דרך הזה, יהודי. אתם רואים זה, היה שמוק בכיוון. הבנת? כן. מה קרה, אביו הייתה לומד באוניברסיטה, ברמת אביב. כן. הייתי נוסע לחיפה, הייתי יותר ללכת לרמת אביב. לא דרך. הייתי משאיר אותה, הייתי נוסע. משאיר אותה שם. את מי? את מלכה? לעבור לימוד. את מי? אביבה. אה, אבל אנחנו מדברים 20 שנה קודם. למדו. גם מלכה שתהיה בצבא. כן. שהיה לי אפשרות, הייתי ללכת להביא אותה. נהדר. היו זמנים. כן, היו זמנים. בן כמה אתה, מוישה? 86. וואלה. אלה. הבית, ככה סיפרו לי. אם את לא רוצה, את רוצה את זה. ניתן את הבית, אז הוא צריך להיות חבר קיבוץ. הוא צריך מה? חבר קיבוץ. אני יודעת. את יודעת את זה. אם לא, את יכולה להגיד, תראה, את יכולה למכור את הבית לקיבוץ. ככה אמרנו, אליהו סיפר לי ככה. איזה אליהו, גורן? אה? איזה אליהו? אליהו סגל. אה? אליהו סגל. אה.